מה קורה חברים? כאן דה וייפ אנד ג'ו. היום אנחנו עושים סקירה, כן, סקירה, אחרי שנתיים שלא העליתי כלום. כן, חוזרים לערוץ, חוזרים ובגדול. היום אנחנו עושים סקירה לסדרה החדשה של היפנוטייז. היפנוטייז זאת חברה ישראלית שיצאה עם סדרה חדשה. אינטרו ונתחיל. טוב חברים, אז היום אנחנו עושים סקירה על הנוזל הראשון מהסדרה של שבעה טעמים חדשים של החברה היפנוטייז, חברה ישראלית כחול לבן. הנוזל עצמו הוא קוקיסין, שזה בעצם עוגיית תפוז, זה הטייטל. העיצוב של הבקבוק, אני נורא אהבתי אותו, ממש אהבתי את העיצוב, את הלוגו, את הכל. החוזקות של הניקוטין הן בעצם מ-0 ועד כמה שבא לכם, זה יכול להיות 1.5, זה יכול להיות אפילו 12. אתם יכולים גם לבחור את היחסי VGPG, 70-30 או כמה שתרצו, לפי ניקוטין, לא, לפי MTL, DL כאלה. מבחינה טעימה ראשונית סוג של, אני מתחיל בריח, הריח הראשוני שיש, זה בעצם נורא, נורא תפוז עם עוד משהו, זה תפוז עם איזה וייב שונה של משהו חלבי כזה. ונעבור לטעימה ללשון, שבה אתם מקבלים יותר הדגשה של הטעם הנוסף, זה לא נטו תפוז, זה בנוסף משהו, משהו שיותר חלבי, פחות כאילו עכשיו באמת הוא גאה, משהו בצקי כזה, יותר שונה. אנחנו נעבור עכשיו לטעימה בווייפ, כדי לבחון את הטעם ביותר כאילו במצב שכולנו ניטעם אותו ולא עכשיו נלקק פה נוזלים ונריח אותם כל היום. הטעם שאני משתמש בו זה הפטליטי 28 עם הדרג 2. הבנייה שיש לי פה זה 0.11 על 82 וט. העיבור לא פתוח עד הסוף כי מה שנקרא אפשר לנשום דרך הטעם כזה. אז הוא סגור כזה 3/4, משהו כזה. הטעם שאתם מקבלים בעידוי הוא יותר כזה סטייל סוכריית טיק טק כזה, כזה מאוד תפוזי, אבל יש לך איפשהו ברקע טעם שהוא שונה, שהוא לא עכשיו און פוינט תפוז, זה כאילו יותר... זה יותר שונה כזה, זה תפוז עם עוד משהו, לא מצליח לעלות על זה, זה כזה מזכיר לי יותר לימון איזשהו יוגורט, משהו חלבי ברקע, אני פחות מרגיש את הבצק את האמת, אבל לדעתי מי שאוהב תפוז ממש יעוף על הנוזל הזה, כי מבחינת הטעם המודגש פה של התפוז הוא נורא נורא איכותי, מאוד מדויק, מאוד מדויק התפוז פה, והאיזון בין התמציות הוא ממש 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 מדויק. אני אישית פחות מתחבר לתפוז, ככה שהכניסה שלי לטעימה הזאת היא מאוד מאוד כזה מאחורה, כי אני מאוד נכוויתי בעבר מטעמי תפוז, פחות אני מתחבר. אבל פה בנוזל הזה הרגשתי איזשהו נחמה סוג של, בגלל שיותר כאילו מרגישים שזה פחות קינוחי רצח, זה יותר פירותי כליל, וזה בעצם הדעה שלי על הנוזל הזה, שהוא מאוד כליל, זה הטייטל. וחוץ מזה אני ממליץ למי שאוהב תפוז, מי שאוהב תפוז זה נראה לי יעוף על זה, כי זה מאוד כליל כמו שאמרתי. אז אנחנו נמשיך בסקירות בכל שאר הסדרה, שיש פה סדרה שהיא באמת שופעת בטעמים, ואנחנו נחזור בסרטון הבא. תודה רבה שצפיתם, ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.